אחרי שראינו איך אנחנו יכולים להציג רשימת פריטים בצורה פשוטה על רכיב List View, בואו נראה איך אנחנו יכולים להציב רשימת פריטים אבל בצורה מעוצבת על List View. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו יכולים להגדיר איך ייראה כל פריט ופריט שמוצג ב-List View. בדרך כלל זה קורה כאשר לפריט יש יותר מסתם מחרוזת. אולי יש לו מחרוזת וגם ערך אינטג'רי וגם תמונה. לדוגמה, אם אנחנו לוקחים מוצר, אז יש לו שם ויש לו מחיר ויש לו תמונה ויש לו אולי תיאור. ואת כל הדברים האלה אנחנו רוצים להגדיר בצורה ויזואלית מעוצבת עבור כל אחד מהפריטים. בואו ניקח את אותה דוגמה שעשינו עבור החיות ונראה איך אנחנו מציגים את החיות אבל בצורה מעוצבת. אז דבר ראשון, הגיוני שתהיה לנו מחלקה שמתארת חיה, כי כנראה שיש לנו כמה פריטים שונים עבור animal. אז בואו נבנה מחלקה חדשה ובואו נקרא לה animal, ובואו נגדיר במחלקה הזאת את הדברים שיש לנו. והמינימום שיש לנו זה private string סוג החיה type, ובואו ניקח עוד string עבור לדוגמה תיאור החיה, description. אנחנו רוצים getterים וsetterים, ואנחנו יכולים ללחוץ על alt ו-insert ביחד, ואז לבחור או בגטר או בסתר או בגטר and setter. לבחור שאנחנו רוצים את שניהם, נבצע OK, ואוטומטית Android Studio בונה לנו גם גטרים וגם סתרים עבור המחלקה. בואו נעשה את אותו הדבר עבור קונסטרקטור. הנה אנחנו רואים קונסטרקטור, אנחנו רוצים קונסטרקטור שיכיל את שני החבר'ה האלה, אבל אנחנו רק צריכים לעבור דרך הסתרים, זה הדבר היותר נכון לבצע. בואו נקרא לסט טייפ. אנחנו ממש בונים מחלקה שמתארת ישות טהורה ופשוטה. סט דסקריפשן, ניפטר מזה, ובואו נלחץ עוד פעם, Alt Insert, ונבנה הפעם ToString. אז אנחנו רוצים להחזיר הכל בטוסטרינג. הנה כאן למטה, לא למטה, פה הוא בנה לנו את הטוסטרינג באזור הזה, אז בואו נעביר את זה למטה שיהיה קצת יותר הגיוני, ונעצב אותה קצת אחרת. האמת, בואו נחזיר את הטייפ משורשר עם ירידת שורה, משורשר עם הדסקריפשן, והנה סידרנו לעצמנו טוסטרינג, והמחלקה שמתארת חיה אחת מוכנה לנו, שלחיה יש רק סוג החיה ותיאור החיה. הדבר הבא שאנחנו הולכים לבנות זה ריפוזיטורי של חיות, בדיוק כמו שבנינו בסרטון של ה-Simple List View. בואו נגדיר פה מחלקה ריפוזיטורי, ונבנה בתוך המחלקה הזאת איזושהי פונקציה סטטית, public static, שמחזירה ArrayList, אבל הפעם כל פריט הוא מטיפוס animal. נקרא לפונקציה getAnimals, נגדיר ArrayList של animal בתוך המחלקה, animals שווה new ArrayList, והפעם אני לא אשכח להחזיר אותו, וכאן אנחנו צריכים למלא את ה-ArrayList ב אובייקטים מסוג animal, שלכל אובייקט יש type ויש description. אז הכנתי מבעוד מועד סדרה של חיות עם type ו-description, פשוט עשיתי copy paste מויקיפדיה ומכל מיני אתרים, והנה יש לנו description ו-type עבור כל חיה, והריפוזיטורי מחזיר לנו ArrayList של חיות. כעת אנחנו יכולים לחזור ל-main activity, לבנות כאן אובייקט private ArrayList של animal, נקרא לו animals שווה repository get animals בצורה כזאת, וכעת אנחנו יכולים להציג את כל החיות האלה בממשק שלנו. מה יש לנו בממשק? בממשק יש לנו בדיוק אותו הדבר כמו שהיינו מקודם. הנה יש לנו פה למעלה את ה animals, שזה בעצם text view עם כותרת, והנה יש לנו פה את ה-list view, הכל אותו הדבר, אנחנו רק רוצים להציג
את הפריטים מעוצבים כפי שאנחנו רוצים. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לבנות לייאאוט שמתאר איך נראה פריט ברשימה. זה מתבצע בתיקיית ה-Layouts. בואו ניגש ונוסיף Layout Resource File ונקרא לו Item Underline Animal. והוא מתאר לנו איך נראה פריט שמחזיק חיה אחת. בואו ניגש ל-XML שלו, נוריד את זה. יש לנו פה Linear Layout ובואו נגדיר אותו כ-Horizontal ולא Vertical. לא, בעצם בואו נעשה אותו רלטיב. נעשה אותו רלטיב ואז יש לנו יותר שליטה על הפריטים השונים שקיימים בו. ומה אנחנו רוצים להציג? אנחנו רוצים להציג סך הכל את מה שהיינו במחלקה. במחלקה היה לנו סך הכל type ו-description ובואו נציג גם תמונה. לצורך כך בואו ניגש וניקח סדרה של תמונות. הנה יש לנו פה תמונות שהכנתי, נחזור בחזרה, נדביק אותם בתוך דרובל, יש לנו פה את התמונות, וכעת אנחנו יכולים לבנות את ה-Layout שמתאר פריט בודד. הנה יש לנו כאן Image View, נגדיר שהוא יהיה 80dp על 80dp, אנחנו רואים פה בצד את התמונה, נגדיר ID, Image View, Animal, Animal אחד ויחיד. ניתן איזשהו מרג'ין, שיהיה טיפה ריווח, נניח 10 dp, ואנחנו רוצים לראות איך הדבר הזה נראה כאן תוך כדי הבנייה. עכשיו, אנחנו לא רוצים לגשת ולבצע SRC שווה drawable, ולתת כאן איזושהי חיה, לדוגמה פאפי. למה? כי אז כל פעם שפריט ייווצר בזמן ריצה בצורה דינמית, אז המערכת קודם כל תיגש, תיקח את התמונה הספציפית הזאת, תשים, ואז תחליף את זה בתמונה הסטנדרטית או הנוכחית שבאמת צריכה להיות מוצגת על הפריט הזה. לכן ראינו בעבר שיש לנו איזשהו טריק, ואנחנו יכולים במקום android.src לרשום tools.src, ואנחנו רואים את הקו הזה, זה אומר שאנחנו צריכים alt enter, ואז המערכת יוצרת לנו את ה-namespace המתאים, ו-tools אומר שאנחנו כן רואים את התמונה הזאת בדיזיינר, אבל שום דבר לא קורה עם הפרופרטי הזה כאשר האפליקציה רצה, ואז אוטומטית אנחנו מקבלים את התמונה הנוכחית האחת והיחידה שאמורה להיות מוצגת בפריט הזה, ולא סתם תמונה פיקטיבית. בואו נייצר בנוסף text view עבור הטייפ, נגדיר אותו כ-wrap content, נגדיר id text view type, נגדיר to right of שיהיה מצד ימין של image view animal, ימינה מה-image view אנחנו רוצים אותו, בואו ניתן לו גם כן איזשהו margin 10 dp, נגדיר לו text size 30 sp, ונגדיר לו text color, בואו ניקח red, green ו-blue שיהיה כחול, ולבסוף tools.text וניתן לו פאפי. והנה אנחנו רואים שכאן מוצג הפאפי. כל מה שנשאר לנו לעשות זה לשכפל ולהגדיר עוד אחד עבור הדסקריפשן. בואו נשנה פה את השם לטקסט ויו דסקריפשן. דסקריפשן בצורה כזאת. ואנחנו רוצים שהוא יקבל מאפיינים אחרים. אנחנו רוצים שהוא יהיה מתחת ולא to right off, אנחנו רוצים below text view type, שהוא יהיה מתחתיו, ובנוסף אנחנו רוצים to align left לtext view type, ואז הוא כזה נמצא ממש מתחתיו. אין צורך במרג'ין כאן, אפשר להיפטר מהמרג'ין,
text size נגדיר קצת יותר קטן, בואו ניקח 20, זה הדסקריפשן. צבע נגדיר אותו כ-red, green, blue, שיהיה צבע אחר, ירוק, ובואו ניתן לו דסקריפשן ארוך ונראה איך הוא מוצג. בואו ניקח את הדסקריפשן האמיתי מהריפוזיטורי של פאפי. הנה הדסקריפשן, נעתיק את כל זה, קונטרול C, נחזור, קונטרול V, והנה יש לנו דסקריפשן ארוך, וזה כאילו מה שאמור להיות מוצג, וזה כמובן לא כל כך הגיוני, כי הוא ממש גולש לי פה למטה. אז בואו ניקח איזשהו טריק מגניב, ונבצע כזה דבר. נגדיר שסינגל ליין זה true, זאת אומרת שהוא תופס לנו רק שורה אחת, ונגדיר שיהיה לנו אליפסיס בסוף, באנד, שזה נראה לי הדיפולט, אבל נשאיר את זה ככה, ואליפסיס זה שלושת הנקודות שאפשר לראות כאן. אם אנחנו נתקרב, אנחנו נראה פה שלוש נקודות, ואנחנו יכולים להציב את זה בסוף מילה, בסוף תו, בתחילת המחרוזת, בכל מיני מקומות. אז הנה יש לנו כאן את התמונה, איך בעצם נראה פריט אחד ברשימה, כאשר כל ההגדרות האלה זה הגדרות שרק הדיזיינר רואה אותם, וזמן הריצה לא יבצע אותם, אלא ישים את ההגדרות האמיתיות. אז סיימנו להגדיר את הממשק משתמש עבור פריט בודד. מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות? כאשר אנחנו התעסקנו עם simple list view, אנחנו הלכנו למיין אקטיביטי, ואנחנו יצרנו כאן איזשהו array adapter. הרי האדפטר שיצרנו היה הרי אדפטר של סטרינג, ואז הרי האדפטר החליט איך בדיוק להציג כל פריט ופריט בליסט ויו. אנחנו לא רוצים להשתמש עם סטרינג פשוט, ולכן אנחנו לא יכולים להשתמש עם הרי האדפטר של סטרינג, אלא אנחנו צריכים לבנות הרי האדפטר משלנו. למה? מפני שהמערכת לא יכולה לדעת אף פעם איך אנחנו בדיוק רוצים להציג כל פריט של אנימל. האם אנחנו רוצים את הטייפ להציג כאן, או האם אנחנו רוצים להציג אותו כאן, ואיך בדיוק אנחנו מציגים את התמונה ומאיפה. כלומר, אם יש לנו איזשהו לאאוט שמתאר פריט משלנו, ואנחנו בנינו את הלאאוט הזה, אז אנחנו צריכים לבוא ולומר למערכת איך להציג את כל אחד מהפריטים בלאאוט הזה. וזה מתבצע על ידי בניית אדפטר משלנו, והאדפטר משלנו יורש את האדפטר הרגיל של המערכת ומגדיר בדיוק איך הוא מציג את הפריטים. אז בואו נקרא לאדפטר הזה animals adapter, זאת פשוט מחלקה רגילה לגמרי, ונבצע extends לארי אדפטר שהשתמשנו איתו מקודם, אבל הפעם הוא יטפל באנימל עבור כל פריט ופריט. מה אנחנו רוצים להגדיר בערי אדפטר? קודם כל אנחנו צריכים להגדיר קונסטרקטור. אז בואו נגדיר לו public animal adapter, animals adapter. הנה הקונסטרקטור, והקונסטרקטור הזה צריך לקבל context, כי אנחנו רוצים להעביר את זה לparent. array list של animal, זה בעצם שכחתי פה לרשום context כמשתנה, array list של animal, וזה יהיה כל ה-animals, ואנחנו צריכים לגשת ל-base constructor שלנו, כלומר super, ולשלוח לו כזה דבר. הנה הקונטקסט שלנו, הפריט הבא שאנחנו צריכים לשלוח לו זה את ה-ID של ה-Layout הסטנדרטי שאנחנו מוסיפים. זה לדוגמה היה ה-Simple Layout Item, או Simple Checkbox Item, או כל ה-Layoutים האלה שהגדרנו בסרטון הקודם. ובגלל שאנחנו